בווידאו היום אסביר בקלות ובפשטות מהו קול אוורירי ולמה בעצם קול אוורירי ממש לא טוב עבורכם ואף יכול לגרום לכולכם נזקים אם לא יטופל במידה והתופעה נמשכת לתקופות של מעל לשלושה שבועות. שמי אוריה די ישראלי, זמרת ומורה לפיתוח קול מוסמכת, מפתחת הערכה הדיגיטלית כלים להקלה של צרידות. אני מלמדת בשיטה מתקדמת ופורצת דרך, פיתוח קול ושירה, שתאפשר לכם להגשים חלום, לקבל את קולכם בדיוק כמו שחלמתם שאתם יכולים, לשיר חזק בגבוהים, בקלות וללא מאמץ, ובמהירות האפשרית עם הכלים החזקים והאפקטיביים ביותר שקיימים היום בעולם מדעי הקול. אני לא מדברת על זמרים מאוד מאומנים בעלי טכניקה קולית מבוססת ובעלי שליטה טובה בכלי הקול שלהם, אשר משתמשים בקול אוורירי מדי פעם כדי להישמע סקסיים חושניים וכדי להשאיר את גוון קולם והבעה הרגשית בשירתם. אני מדברת על זמרים או אנשים, או מרצים ומורים, בעלי קול אוורירי שמדברים או שרים באופן קבוע. בקול אוורירי בלי להיות מודעים לעובדה שקולם אוורירי ובלי יכולת לשיר או לדבר בקול מלא שאינו אוורירי. אז מה זה קול אוורירי בעצם? זהו קול ששומעים בתוכו הרבה מאוד אוויר. וזה נשמע כך. וכשאני מדברת זה ישמע. היום הלכתי למכולת וקניתי חלב, לחם וירקות. אפשר לשמוע את הרבה מאוד אוויר בקול. במקום קול מלא, היום הלכתי למכולת וקניתי ירקות, לחם וחלב. ראשית, אם אתם בעלי קול אוורירי, ברוב המקרים אתם לא תהיו מודעים לעובדה שהוא אוורירי. ולמה? כי האוזן הפנימית ומערכת העצבים שלנו מתרגלות לשמוע את הקול שלנו מבפנים. וכאשר אנחנו מתרגלים אליו, נדמה לנו שהכל קשורה, כשלמעשה הדבר אינו כך. זו גם הסיבה העיקרית שזמרים בינלאומיים מצליחים, שמעוניינים לשמור על קולם לאורך שנים רבות, נעזרים במורה קול מוסמך, כדי לאזן בכל פעם מחדש את קולם לפני ואחרי הופעות והקלטות.